חברים, כאן על רוגעים, והיום זה חלק 2 שאני אתן את השוקולד של הסולטיס. אני לא מצליח להראות לכם כאילו שזה יראה, כי זה מראה הפוך. אז אני פותח את זה, ואני אחזור אליכם. אז הנה, תראו, ככה זה נראה עם הסמל של הסולטיס למי שלא היה בהופעה. אז אני תואם את זה, רגע, אני מביא אורח יקר. זה קנדי למי שזוכר, הכלב שלי. אני יודע שהוא רוצה את השוקולד הזה, הוא לא יקבל. זה קשיח מאוד, והאורח שלנו עזב, הכלב שלי. תראו, יש בזה כאילו שכבת שוקולד, ואז שכבת פיסטוק. האמת שזה 6 מתוך 10, והקודם 8 מתוך 10. סך הכל טעים, ממליץ בחום רב לקנות.